גיבורת ישראל, תודה על כל מה שעשיתם. שבת שלום, ממשפחת שלום מסיירי. שלמה היקר והאהוב, תדע לך שתמיד שהיינו מגיעים למשימה בשדה תימן, אתה היית החיוך שלך והאנרגיות שלך הובילו את כל העסק הזה. ראיתי מה אתה עובר, אני בטוח ואני מאמין שאתה מסוגל ויכול, ואני מתפלל שתחזור לאיתנך הראשון, שתהיה במלוא האורות והכוחות לצלוח את המשבר הגדול שאתה כרגע חווה ועובר, וכולם מסביבך מקבלים אנרגיות כשאתה בטוב, ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. היי שלמה, מה שלומך? אני עסקה, אני מתנדבת בקהילת הלומי הקרב. רציתי לומר שראיתי את הכתבה עליך ומאוד מאוד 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 התרגשתי. יש בך עוצמות נפש אדירות ממש. מרגש לראות מי היה מאחורי מאמצי הזיהוי, מי היה מאחורי כל העשייה המטורפת הזאת. ליוויתי הרבה משפחות שכולות וידעתי שהעבודה הזאת שאתם עושים זה עבודת קודש. רציתי לומר לך שאני מעריכה אותך מאוד ומתפללת עליך, ומקווה שבעזרת השם תחזור אלינו בריא ושלם, תחזור לאיתנך. תודה על כל מה שעשית למען עם ישראל, ובעזרת השם אני אתפלל עליך בנרות שבת. שלמה יא גבר, מה העניינים? מה שלומך מתוקי? אני כל כך אוהב אותך, מתגעגע אליך. ראיתי מה אתה עובר, אמרתי השם ירחם. בעזרת השם, השם ירחם. בדוק, סגור, אני אומר לך, בעזרת השם שלך רפואה שלמה, מתיקות. אני בעזרת השם בשבוע הבא אצלך, בא לבקר אותך. אוהב אותך, אהבת נפש, אתה גיבור, אתה אדם אלוף. כל מי שבא איתך במגע, עד היום אתה רק אומר לו שלמה, הוא כאילו מתפעל מהעוצמות האדירות שלך. בעזרת השם, העוצמות שלך, השם יסדר אותך, יחזיר אותך למסלולך, ואתה תעיף פה את הסכך של עם ישראל, בעזרת השם. אין כמוך מתוקי. משפחת ארנון, שלמה ואבי והילדים המתוקים, אני רק רוצה להגיד לכם בשם כל עם ישראל שאתם בלב שלנו ואנחנו אוהבים אתכם, ושתהיה לכם שבת שלום, שבת של אור, שבת של אהבה, ואתם בלב שלנו כל הזמן. שלמה ואבי המתוקים והאהובים שלנו. עכשיו ברוך השם אנחנו זוכים שלא רק אנחנו יודעים כמה אתם מופלאים ומתוקים, אלא לאט לאט עם ישראל גם שומע עליכם. מאחלים לכם שבת שלום, כל הטוב שבעולם, ובעזרת השם אנחנו נצא מזה ביחד. אוהבים אתכם מלא, שבת שלום. שלום עליך, שלמה היקר. השם יברך אותך וישמח אותך, שיזכה אותך להאמין בהתחדשות ויחדש אותך באמת, וששום דבר בעולם לא יביל אותך ולא יזיז אותך מהאמונה הפשוטה שאנחנו בידיים הכי טובות של המלך, ואנחנו לא מבינים שום דבר, אנחנו לא מבינים את ההנהגות שלו, אנחנו יודעים שהוא איתנו, עמנו ואצלנו תמיד, ותזכה שאור השבת יאיר לתוך הנשמה שלך בנעימות, ושתזכה לראות את זיו השכינה בכל מקום שתלך, ביישוב הדעת, באמונה פשוטה. תזכה לגאולה שלמה ברחמים, תבורך בכל הברכות, אח יקר. משפחת ארנון היקרה, אנחנו ממש אוהבים אתכם, מחזקים אתכם. אם צריך משהו אז דברו בשמחה רבה. גיבורי ישראל ממש. חיבוקים, ששבת שלום ומבורך. אודל חי שמך ורוממך וזכר רב טובך אני מזכיר היום
שלמה ארנון, אהוב ליבנו, דרישת שלום רמה ובשורות טובות. אוהבים אותך. שלמה יקר וכל המשפחה. עם ישראל כולו עומד מאחוריכם, מודה לכם על השליחות העצומה, וכואב את ההקרבה שהקרבתם בשביל כולנו. אנחנו לא עוזבים אתכם, אנחנו ביחד, כולנו ביחד איתכם, גב ענק שנמצא מאחוריכם, ואנחנו נעזור לכם לעמוד על הרגליים. עם ישראל חי. שלום, שלמה היקר, מה שלומך? אשריך, אשריך, הגיבור שלנו. פרשת השבוע, אנחנו קוראים, ויסעו, ויחנו, ויסעו, ויחנו, מזכירים את כל המסעות של עם ישראל, וכל המסעות הללו של עם ישראל, גם מסעות של כל אחד ואחד שאנחנו עוברים בחיים שלנו. חלק מהמסעות זה מסעות ידועים ומפורסמים, כמו מתן תורה, הקמת המשכן, שגם נעשית בהר סיני, כמו דברים אחרים, ערבות מואב, שקראתנו ברית עם השם. חלק מהמסעות זה מסעות פחות ידועים, פחות מפורסמים. גם בחיים שלנו יש מסעות של ברית, של בר מצווה, של חתונה, דברים משמחים שהם מהירים, אנחנו זוכרים אותם כל הזמן, ושמחים להתפאר בהם. יש מסעות שאנחנו לא כל כך יודעים עליהם, לא שמים לב, רק אחרי זה פתאום וואו, הדבר הזה היה משמעותי, כמה הוא שינה, כמה הוא הוסיף, כמה הוא בנה בי, ולפעמים גם מתוך הדברים הקשים, גם אותם אנחנו מזכירים, גם תבערה ובמסע ובתבערה ובקברות התאווה, גם אותם מזכירים, כי גם מתוכם צמחנו. ובסוף התכלית היא להגיע לארץ ישראל, ואין שמחה כשמחת ארץ ישראל. זו התכלית של כל אחד ואחד, לצעוד ולהתקדם ולהיבנות גם מתוך הדברים הקשים. הכל זה מסעות בחיים שלנו, להידבק בהשם, זה הדבקות ארץ ישראל, זה הדבקות בהשם, שנזכה בעזרת השם, להידבק בהשם, לשמוח במעשה ידינו, בגבורה, בתעצומות. אשריך שלמה היקר, שנזכה כולנו לשמוח יחד בבניין הבית, במהרה בימינו. שבת שלום ומבורך. שלום ארנון ומשפחתו היקרה, נעים מאוד, אני נטע. ואני זיו. ואני גלי מחריש. ואנחנו רוצים לאחל לכם בריאות הנפש והגוף, הרבה הצלחה בהמשך התהליך. אנחנו מודים לכם מקרב לב על כל מה שעשיתם בשבילנו, ועל מה שאתם עדיין עוברים בשבילנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם הרבה כוחות ותגמול על זה בעזרת השם. רפואה שלמה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.